פתח תקווה, לא מה שחשבתם. מיד פרק נוסף על מובילי ואנשי המחאה מול ביתו של היועץ המשפטי לממשלה. אבל קודם, תזכורת למה שחשפנו כאן אמש. זה אברהם פורט, מיד תראו כיצד ערוץ 2, כן כן, ערוץ 2, מאפשר היום לפורט שתועד תוקף חרדי להתנצל אחרי שסירב בתוקף לעשות את זה כאן אתמול. אבל ערוץ 2 גם מאפשר היום לפורט עוד משהו, וזה לתקוף אותנו, את ערוץ 20, על זה שהעזנו לחשוף את פרצופו. למה אתם לא מתמודדים עם כל האנשים? לא, לא, זה אל תגיד מתמודדים. אתם לא מתמודדים. לצור את השערות מהפנים. מכיוון ויש לי בעיה קשה עם החרדים שמוצצים את פרישת המדינה, תעשה עם זה מה שאתה רוצה. אני, אם צריך ללכת אופציה עם זה, אני אלך אופציה, אין לי שום בעיה. אני לא חוזר בי ולא מתנצל. לא חוזר בי ולא מתנצל, אבל זה רק קטע קצר. אתמול ניתנה כאן לאברהם פורט במה הוגנת במשך 3.5 דקות. ניסינו לשמוע ממנו התנצלות, אבל זה מה שהיה. אברהם פורט הוא תושב קיבוץ מזרע, הוא דמות מוכרת במחאת מוצא שצל היועמ"ש, והנה הוא עם מוביל המחאה, מני נפתלי, עבורו גייס פורט כספים. יש גם הרבה פעילים במחאה וגם עיתונאים שמכירים את פורט, אבל אתמול, עד לחשיפה שלנו כאן, משום מה, אף אחד לא זיהה את אותו תוקף אנטישמי אנונימי מפתח תקווה, מין שכחה זמנית שכזאת. לאירוע הזה יש משמעות גדולה מאוד על פניה של המחאה שם, אבל מעל הכל יש בה התקיפה האנטישמית הזאת, מעשה שאי אפשר להשלים איתו, בטח לא במדינת היהודים. לגזוז זקן, להוריד את השטיח, את הכיפה מהראש, מול הדבר הזה נעמוד דוממים? לא אנחנו, זה גם מעשה פלילי שרשויות החוק כבר נדרשו לטפל בו. אברהם פורט קיבל היום בערוץ 2 הזדמנות נוספת להתנצל. שם כבר הפך האנטישמיה הזועף מפתח תקווה לאיש רך, לאדם שנתפס בשעת כעסו. הנה כך נראית הכותרת, אין דנים אדם בשעת כעסו. אז מודה ועוזב? ממש לא. פורט קיבל הזדמנות להתנצל, אבל למה לסיין כאן את ההתנצלות אם ערוץ 2 קיבלו גם הם הזדמנות נפלאה? הזדמנות שאסור לפספס. אני התנצלתי אתמול, אני מתנצל עכשיו שוב כאן בכל רם, ואני חושב שבזה אפשר לסגור את העניין. אני מקווה שהתנצלותי תתקבל. אני פונה עכשיו לערוץ 20, ואני מבקש מהם, פומבית, תחזרו למציאות, תעלו את הנושאים האמיתיים החשובים במדינה, תעלו את נושא השחיתות בשלטון, תעלו ותבדקו מה קורה עם תיקי המעונות שלא מתקדמים, מה קורה עם תיק התחוללות, מה עם ההקשרים בין הון ושלטון. כבר נחזור למציאות. זה בערוץ 2, שם כנראה חושבים שהציבור לא מספיק חכם כדי להבין את מה שהוא רואה ואת מה שהוא שומע. אבל אנחנו ממשיכים במלאכתנו. מובילי המחאה בפתח תקווה, כל האמת בפנים, אייבי בנימין, אחד מראשי המחאה, ישב כאן אתמול ואמר שהוא לא מכיר את אברהם פורט. כשלחצנו, הוא אמר שאולי, אולי הוא ראה אותו. אייבי גם לא ידע. הוא לא ידע שהתמונה שעלה לעמוד הפייסבוק שלו עם פניו של ראש הממשלה נתניהו, עם גופו של סגנו של היטלר על כיסא הנאשמים בנירנברג. אייבי לא ידע. אז מה בכל זאת קרה למובילי המחאה בפתח תקווה? מה קרה להם שמחזיר אותנו פעם אחר פעם אל ימי המשטר הנאצי? מה, הגדרות בהפגנה בפתח תקווה בשבת לא מזכירות לכם את הגטו? הנה, תשמעו מה אמר הבוקר מני נפתלי בריאיון למנדי ריזל ברדיו 101.5. אתה יודע מי אמר למי בשנות ה-30 ובשנות ה-40 תגזרו את השטיח שלכם מהראש? לא. לי זה מצטייר כמו התמונה המפורסמת של אותו... אז לא, אני לא נכנס לסיפור הזה. אתה יודע את מי קולים בגטו, בהפגנות? אוי, אתה משווה אתכם לגטו הנאצי ששמו אתכם בתור גדרות? אני אומר, עכשיו אתה תשווה. לא, אני שואל אותך שאלה אם אתה משווה אתכם. אני לא משווה כלום, אני לא משווה, אני קטונתי מלהשוות. טוב, זה מני נפתלי הבוקר. אז אייבי בנימין ונתניהו כסגנו של היטלר, מני נפתלי רואה גדרות ונזכר בגטו, אברהם פורט אומר ליהודי לגזור זקן ולהוריד כיפה, הכל בתוך יממה. איפה המבוגר האחראי של המחאה בפתח תקווה שיגיד להם שכל המדינה מביטה בהם? אז הנה, תכניסו לעצמכם טוב טוב לראש, כל המדינה מביטה בנו, כל המדינה מרגישה את הרוח הטובה מפתח תקווה, ולכן אנחנו חייבים למתוח קו גבול ברור, אצלנו תהיה אפס סובלנות לשנאה. בפוסט הזה של אלדד יניב, אנחנו בערוץ 20 שנותנים במה גם לרוח הפחות טובה שיש בפתח תקווה, אנחנו על תקן שופר של שנאה.
גם כאשר הקול והפנים הם האנשים מסביבו של המבוגר האחראי. אז עכשיו השופר יתקע חזק, אפילו ממש חזק, וישמיע מה מני נפתלי חושב על אייבי בנימין. הרוח הטובה מפתח תקווה, סיגרו את החלונות, יש רוח פרצים. תגיד לי, אתה מכיר את אייבי בנימין? כן, גם את זה שמעתי, עוד כוכב עולה. מכיר אותו. אוקיי. הוא גם אומר המון שקרים, הוא אמר שאני אמרתי לו בוא נפיל את נתניהו, בגלל זה הוא בא להפגנות, ואז אני נזפתי פה ואמרתי לו תתבייש לך לשקר דבר כזה. תראה, אייבי בנימין עושה המון דברים שהם... מבחינתי הדבר הזה מאוד שקרי, וגם אמרתי את זה, וכולם יודעים שזה שקר. בחיים מה לא זה כולם יודעים בנימין. שזה שקר כזו גרסה מול גרסה? טוב, אתה יודע מה נתווכח על זה. תראה, אבי הלך והירים בגץ עכשיו, איזה בגץ מסוים שאני אפילו לא יודע מה הוא, והתחיל לתרים כספים באמצע ההפגנה, בפעם האחרונה. אני לקחתי אותה ניירות ושמתי אותם בפח. אני מתנער מהאנשים כאלה, אבל אתה יודע, אני לא יכול לשלוט על כולם. אני מגיע להפגין בגלל הדברים שלי. מעניין שם. אלדד יניב קורא לזה רוח טובה. פנינו לאייבי בנימין והוא מוסר לנו בתגובה לדברים האלה. אני אוהב את מני נפתלי, אני חבר שלו, ואני לא רוצה להתייחס לדבר שאינו נכון. סוף ציטוט. הרוח הטובה של פתח תקווה. המשך יבוא.